יושבת עצמאית, היא כולה מלכה, בת 19 עם אופציה להערכה. יש לה גוף שמתאר את הרי שומרון, וכל מה שנשאר לה מופקד בחיסכון, מפני שהיא אומרת דבר חשוד, אם ביחד אז רק זה מראה נדיר, ושתי עיניה לא גומרות סדיר. היא שומרת אמונים לעצמה בלבד, ויש לה שיא אולימפי מזמן להיות לבד, מפני שהיא אומרת דבר ואני עצוב, אוכל עצמי את הלב ובמרק יש זבוב. בקריוס קיים ביתי, היא נמצאת כל יום, אך כמה פעמים אפשר לקרוא איתו, מפני שהיא אומרת דבר פשוט, אם ביחד אז רק עליך כל הבא.